והיום בפינתנו איך מארגנים תיקיות ב GPT. בואו נראה. יש תוסף שנקרא ChatGPT צ'אט Chat Organizer. פשוט לוחצים הוספה לכרום. התקנת התוסף. מצוין. עכשיו אנחנו ניגשים ל GPT. אוקיי, אז בואו נראה בעצם איך אנחנו עושים את זה. בפעם הראשונה בעצם אני צריכה להיכנס, לעמוד על אחד הצ'אטים שכבר יצרתי. יש פה כפתור פלוס, הוא די נעלם אבל אפשר לראות אותו. ברגע שלחצתי פלוס, אני מקימה קבוצה חדשה, אני כותבת פה למשל הדגמות, בוחרת את הצבע, נניח אני רוצה בצבע אדום, ותשימו לב, יש את התיקייה, ואם אני אלחץ פה על הכפתור החץ הזה למטה, אני רואה כבר שהצ'אט מופיע כאן. עכשיו אני רוצה לפתוח תיקייה נוספת. עומדת, לוחצת פלוס, תשימו לב, מופיעה כבר התיקייה שפתחתי, אני יכולה ליצור כמו שאני רוצה עכשיו קבוצה חדשה, אני קוראת לה לצורך העניין חשיבה יצירתית, בוחרת את הצבע הסגול, תשימו לב, אני עומדת עם החץ מחוץ לקובייה השחורה, לוחצת על הקליק השמאלי, ואז אני מגיעה למסך הראשי שוב, תשימו לב, גם פה, נוסף הצ'אט פה, ובעצם יש לי פה תיקיות, זה מאוד מאוד מסודר, אני יכולה באמת לעמוד פה על כל צ'אט שערכתי, פשוט פלוס, ולבחור לצורך העניין את התיקיות שכבר יצרתי וליצור שהוא מחדש, פשוט עושה סדר, מאוד מאוד יפה, אפשר לבחור לפי צבעים. השתפות תהיה חיה לכם, בקרוב יהיו עוד המון המון סרטונים עם כלים חדשים, אז אני אפית בשפקי, מומחית למובילות דיגיטלית, יש לכם שאלות, מוזמנים לפנות. יום טוב.